קבלו את האלופה שלי, איך היא מנקה את המרפסת. אין על דושה שלי בעולם. כל הכבוד. ילדים, קחו דוגמה מאלינוי, קחו דוגמה, תעזרו להורים בבית לנקות ולסדר. גם אתם חיים פה. נכון, גם את, כל הכבוד. נכון ילדים, צריך לעזור להורים, אתם גרים באותו בית. אין ברירה, כל אחד שיעשה מה שהוא יכול, קצת. קדימה. נכון. מה את מסדרת, שיה? אז אנחנו בתא הנושאים של ההומפשי EHS בשבילך, והאמת, מרגיש יותר קרטי בפנים, אני חושב שמסתכלים על זה. אז לא יוקרתי, הוא לגמרי יותר מיוחד עם כל הסידור פה של המסכים הזה. לגמרי, כל הדבר הלא סימטרי הזה. בכלל, הקונסולה המרכזית בינינו מרגישה, קודם כל מפוקה כמו שצריך. זאת ניסינו מקודם, ואני אפרוק הכתף לפני שאני אזיז. זכות הרכבה טובה, יש פה אלופה. שנראה כמו איזה מוח של הרכב, אבל זה מבסם. נכון, מפיץ ריח, תבחר את הריח שאתה רוצה, מהעצה כמובן. מרגיש פה מאוד מרווח לפני, מאוד גדול. גם לסחוט את הסמרטוט? נכון, לסחוט את הסמרטוט. בום, גם זה קורה, לא נורא, נפל המקל, המגב. מה את פגש? למה אמרתי לך על המגש? ואז בסוף, אחרי ששלחנו, והכל חשוב לקרוף את המים ולא להשאיר את המרפסת עם מים, כי אז זה לא מתייבש וזה סתם עושה סימנים. אז חשוב לקרוף את המים ואז לנגב עם סמרטוט, כזה סמרטוט רצפה, אחר כך לנגב.